שלום לכולם, אנחנו בתוכנית המהממת, הכי מהממת, התוכנית ריאליטי הכי מהממת ביוטיוב, דמויות מצחיקות. יואו, תקשיבו, בתוכנית הקודמת הקמנו לכם מתמודד, ראש שבט אמיה בדרום אמריקה. והיום נכיר לכם את שנטי מנטי. שנטי מנטי, שלום, אהלן. מה אתה עושה בחיים, שנטי מנטי? אני מדריך יוגה. אני אוהב הרבה לשבת יוגה 3 שעות. רוצים אני אדגים לכם אפילו? בסדר, כי לא 3 שעות, בסדר חמודי. לא, אל תדאגו, בסדר, זה 3 שעות. רק אני מזהיר אתכם, אם אסור לעשות רעש יותר מדי, וזה מונע הרבה אלימות השנטימנטי. אז בואו בבקשה נעשה את זה, אוקיי? כמה שניות, בסדר? בסדר, כמה שניות. בסדר. כעבור 4 שעות. כעבור שבוע. נו, איך הייתי? הורדת לנו רייטינג. טוב, אתם רק תמיד כאן ברייטינג מחפשים רייטינג. מחפשים את האנשים שמביאים לכם רייטינג. טוב, זה לא משנה, נראה לי אתה תביא רייטינג. תודה רבה, התקבלתי? כן, התקבלת. יש, תבואו לעסק שלי, תבואו, העסק שלי, של שנטי מנטי, יוגה שנטי מנטי של שנטי מנטי, תבואו, אבל יש, התקבלתי, כולל